ברוכים הבאים, פעלים שימושיים בערבית מדוברת, אות למ, אות למד, הפעלים הכי נפוצים, היותר מדוברים באות למד. לק, אילוק, לק, אילוק, לעס. לרמת, ילרמת, לרמת, ילרמת, מרח לכלוך, לכלך. לחק, ילחק, לחק, ילחק, עקב אחרי. לחק, אילחק, לחק, אילחק. השיג, הדביק, הספיק לה. אם אתם שואלים את עצמכם, מה ההבדל בין הפועל הזה לחק, שיש א', לבין לחק, זה הבניינים שעליהם נסביר בסרטון אחר. שתדעו שפשוט הבניינים זה לא כזה מפחיד, ההפך זה קל, רק שינו מקומות של האותיות, ובעקבות כך גם המשמעות השתנתה. אז יש לנו לחק, שזה עקב אחרי, ויש לנו לחק, שזה השיג, הדביק, הספיק לה. לעב, אלעב, לעב, אלעב, שיחק. לאקה, אילאקי, לאקה, אילאקי, מצא. לז, יליז, לז, יליז, צופף. לסע, إلسع لسع إلسع عكاتس هكيش صغاب لح يلح لح يلح لحتس المشو بكش لفقوة على يدي لحتس لوح يلوح لوح يلوح نفنف نتاني ذكر بوال زيل في לוח קטן של ילדים, לוח ציור שבעצם מישהו לקח אותו ופשוט התחיל לנפנף. לווח ילווח. לחס ילחס. לחס ילחס. סיכם. לם ילים. לם ילים. אסף מהרצפה. לם אילום. לם אילום. גינה, כוונה גינה דבריו של מישהו. לקן ילקן, לקן ילקן, הדריך, וגם פועל המשמש אדם שלימד דרך שינון. לקן ילקן, לימד דרך שינון. לבא ילבי, לבא ילבי, מילא אחרי בקשה של. ליבס אילבס, ליבס אילבס, לבש או התלבש. לבס ילבס, לבס ילבס, הלביש. בפעל הקודם ליבס זה לבש, או בעברית גם התלבש, זה בניין ראשון, ולבס זה גרם למישהו לעשות משהו, בעניין של לבוש, אז פה הוא הלביש. בסדר? בעניין ראשון, בעניין שני, בעניינים נדבר בסרטון אחר. לפלף ילפלף, לפלף ילפלף, תייח, העלים, העלים ראיות או תייח את הסיפור המקורי. לפלף ילפלף. לטש יולטוש, לטש יולטוש, סתר, כוונה נתן סתירה. למח ילמח, למח ילמח, נתן רמז. עד כאן פעלים שימושיים היותר נפוצים של האות למ, האות למ. תלחצו על סובסקרייב, תלחצו על הפעמון, תקבלו את כל הפעלים האלה לפני כולם, תשמעו כמה שיותר בדרכים, לפני שינה, בתחילת יום, תשמעו את הפעלים האלה כמה שיותר בוודאות, בוודאות אני מתחייב ברגע האמת, תשובה או הפתרון או התרגום של אותו פועל שתשמעו בסיטואציה אמיתית תקפוץ לכם ממש, ואתם תדעו את זה רק בזכות השמיעה שלכם, כי המוח זוכר ומשנן את זה בצורה הטובה ביותר. תאמינו בעצמכם, תאמינו בזיכרון שלכם. ברכה והצלחה, יום מקסים.